שלושה חודשים לאחר שנרצח בדם קר הרב רזיאל שבח זכרו לברכה בפיגוע ירי על ידי חוליה שערבה לו, הלילה סגרו כוחות הביטחון חשבון עם עוד אחד מחברי החוליה הרצחנית מהעיר ג'נין, אחמד קונבה, והרסו את ביתו. 3, 2, 1. אחרי מיפוי, הליך משפטי וטיפול במבנה, הלילה פוצץ הבית על ידי כוחות צה"ל מהחטיבה המרחבית מנשה, בהובלת כוחות הנדסה ובשיתוף לוחמי מג"ב והמינהל האזרחי. אני גאה בחיילים. אני ראיתי את הסרטון, את המסירות נפש שהם עמדו שם וחרפו את נפשם באישון לילה. אני מאוד מתרגשת ומודה להם. במהלך הפעילות התפתחו הפרות סדר אלימות במרחב הריסת הבית. מספר מחבלים השליחו מטענים לעבר הכוחות, נידו אבנים וביצעו ירי חי לעבר כוחותינו. תוצאה מהירי נפצעה לוחמת משמר הגבול באורח קל ופונתה לקבלת טיפול רפואי בבית החולים העמק באפולה. הפיגוע עצמו התרחש ב-9 בינואר השנה. אחמד קונבה עם חבריו לחוליית הטרור ערבו למתיישבים בציר הסמוך לחוות גלעד, וכשהרב שבח עבר במקום פתחו לעברו באש קטלנית שלא הותירה לו סיכוי. חלק מהחוליה חוסלה, חלק נתפסה, וצהל מסכמים הלילה עוד פעילות אחת מיני רבות כנגד החוליה הרצחנית.